התארים המכובדים והיוקרתיים, תעודת הוקרה על מפעל חיים בתחום החינוך בתיירות, מוענקת למורה ולמחברת ספרי לימוד בתחום, הגברת מרים כהן. הגברת כהן תעמוד ליד שולחן הנשיאות בעוד אנו משמיעים באוזניכם את הדברים בשבחה. הגברת מרים כהן נולדה בברזיל בשנת 1939 להורים שהיו פעילים בתנועה הציונית המקומית. משחר ילדותה ינקה בבית ובבית הספר היהודי את השפה ואת התרבות העבריות, וגם הפנימה את הידיעה שכאשר תקום מדינת ישראל תצטרף עם הוריה למשפחתה המורחבת שחיה בארץ ישראל מסוף שנות ה-20 של המאה. ואכן בשנת 1949 האירוע המכונן בחייה היה העלייה לישראל. בוגרת תיכון עירוני א' בתל אביב והפקולטה להיסטוריה של עם ישראל וארץ ישראל באוניברסיטת תל אביב. בהמשך התרכזה בלימודי ההיסטוריה של ארץ ישראל וגם התמחתה בתקופת הבית השני. בשנת 1966 הוסמכה כמורת דרך מטעם משרד התיירות. היא מיקדה את עיקר פעילותה בשכונות ההיסטוריות שבין יפו לתל אביב. תכנון המסלולים האלה נועד בעיקר לקידום האתר ששיווקה, ואחר כך גם ניהלה עד סוף שנות ה-70 מצפה שלום במגדל שלום מאיר, שנחשב בזמנו לאתר התיור החשוב ביותר בתל אביב. בין השנים 1980-2001 השתלבה במחלקות שונות ובניהול בזו אחר זו של שתי חברות מארגני תיירות נכנסת, עמיאל טורס וטיולי הגליל. בד בבד עם העבודה המעשית הגשימה את המוטו של חייה, הנחלת אהבת הארץ לדורות הבאים והחדרת ההבנה שענף התיירות לבד מהיותו אתגרי ומעניין הוא גם בעל חשיבות עליונה לכלכלת המדינה. זאת עשתה באמצעות מעורבותה בהכשרת כוח אדם צעיר בתיירות ובהוראה בקורסים של מורי דרך, מומחי תיירות בבית הספר לתיירות, סוכני נסיעות, מפעילי תיירות, לימודי המשך באוניברסיטאות ובמכללות השונות, הסבת מורים להוראת מקצועות התיירות בבתי הספר התיכוניים בשיתוף משרד החינוך ומשרד התיירות, ובהשתלמויות מורים המלמדים תיירות בבתי הספר התיכוניים, עיסוק שנמשך עד עצם היום הזה. מרים כהן חיברה 4 ספרי לימוד בתיירות בעבור תוכנית הלימודים של משרד החינוך במגמת תיירות ופנאי לבתי הספר התיכוניים, תיירות בישראל, ניהול השיווק התיירותי, תיירות בעידן הפנאי ועקרונות ותרגילים בתיירות נכנסת. כבר בהרצאת המבוא לשיעוריה שמעו תלמידיה הרבים את האני מאמין שלה. מארגני התיירות הנכנסת אומנם מנהלים עסק מסחרי, אך הם לא היו מצליחים בו בלא האמונה שהם משקיעים ממרצם ומיכולתם, לא רק בענף החשוב לכלכלת המדינה, אלא גם ביצירת שגרירים של רצון טוב בעולם, שידעו לאחר הביקור בארץ להבין את המעשה הציוני ולהסבירו טוב יותר. פרס העובדת המצטיינת בתחום החינוך וההכשרה בתיירות, ותעודת הוקרה על מפעל חיים בתיירות, לגברת מרים כהן. אבל שוב מחיית כפיים. תעודת הוקרה מיוחדת מטעם כבוד שר התיירות תימסר על ידיה של סמנכ"לית תפעול